הבחינות. למה כדאי לפרט? למה? נסביר לך למה כדאי לפרט. למה כדאי לפעמים לבוא לפגישה אישית? עם פגישה אישית בדרך כלל אתה מפרט יותר. ולמה כדאי לפרט? כי בדרך כלל כשאתה מפרט אתה גם מקבל תשובה מפורטת. אם תשאלי שאלה כללית, קבלי תשובה כללית, אבל אז תגידי, טוב טוב, אבל איך אני מחברת את זה לסיטואציה? ואם את שואלת שאלה, אני הכרתי את X, ואני מרגישה כלפיו, אוקיי, איך אני משתחררת מזה? ככל שמפרטים יותר, ככה התשובות גם באות יותר מפורטות. אוקיי, אז הכרת מישהו. לא מתאים לי זה המוחלט, בהרבה בחינות זה יחסים. אוקיי. אני עדיין כאילו זו שתוכה עד הסוף מי הוא, מה הוא ומה הוא רוצה. התחלת בו לא מתאים לי. כן. אחר כך ירדת. אחר כך ירדת מי לא מתאים לי, לא מתאים לי מהרבה בחינות, במובן של יש בחינות שכן. עכשיו ירדת, תראה, אני בכלל לא מכירה אותו. זה חייב לדעת אם הוא מתאים לי או לא מתאים לי. כי לא, כי שלושה חודשים אני לא אינדיקציה. גם 30 שנה זה לא אינדיקציה, איך אני יודע? עובדה שאת עם עצמך 30 שנה ואת עוד לא מכירה. לא, אני מכירה. מכירה? מה את רוצה בחיים? מה עושה לך טוב? מה עושה לך טוב כמו זה סיגריה? הרבה דברים. טוב, אוקיי, בואי נמשיך. אז כל פעם שמעת שלא מצא חן בעיניי. את רוצה לשכוח אותו? מה את רוצה לשכוח אותו? כן, אני רוצה לשכוח אותו. אוקיי, איך לשכוח מישהו? כן. את הטלפון שלו מחקת כבר? לא. אוקיי. אז בואי נחדד את זה. איך את גורם לצליח לשכוח אותו עד כדי כך? לגמור עם זה. איך את גורם לצליח לשכוח אותו עד כדי כך? שגם תראי את הטלפון שלו, זה תגידי רגע, מי זה? כן. בסדר? אוקיי, עכשיו תראי. איך שוכחים מישהו? או שמוצאים משהו יותר טוב, גם דרך, או, שאת מנסה להבין למה מלכתחילה בכלל אני זוכרת אותו ומוצאת לו אלטרנטיבה או נפטרת מהרצון. מה זאת אומרת? תסתכלי עוד פעם. למה מלכתחילה בכלל את זוכרת אותו? למה את זוכרת אותו? הוא מלא אצלך רצון מסוים. כן. יפה. שהם ביחד, אבל אין שם כלום. יפה. ועכשיו יש שתי פתרונות. או שתשיגי את הביחד הזה בדרך אחרת, אז אם תשיגי את הביחד הזה בדרך אחרת, מה זאת אומרת בדרך אחרת? או מישהו אחר, או אפילו סתם דרך אחרת, לא יודע מה, את הביחד שלך תפיגי בצפייה בטלוויזיה, לא יודע מה, מבחינתך תרגישי אחדות עם הטלוויזיה, לא משנה, אבל כאילו כל כך תרגישי ביחד, שבכלל תשכחי אותו. אפשרות נוספת, שפשוט תיפטרי מהרצון להרגיש ביחד, תגידי, לא צריך להרגיש ביחד, אפשר גם להרגיש לבד, סבבה לגמרי. אז השני אלה ידחפו אותך, כל אחד מהדברים האלה ישחרר אותך ולזכור אותו. כי את לא באמת זוכרת אותו. מה שגורם לך להיזכר בו זה התחושה של הבדידות, מבינה? התחושה של הבדידות ושאת לא רוצה את הבדידות ושאת חושבת שאיתו יש לך את האשליה שזה לא בדידות. משום שעמם לי. של שיעמום, לא משנה שיעמום בדידות. כאילו את בעצם, כדי להתנתק ממנו, את בעצם צריכה להתנתק ממש מהתלות שיש לך במוח ביחס אליו. זאת אומרת, את לא באמת מתגעגעת אליו, את לא זוכרת אותו. את זוכרת בתוכך, פתאום משעמם לך, ואז את נזכרת בו. מרגישה בודדה, ואז את נזכרת בו. למה? כי איתו, באופן יחסי, הייתה לך אשליה רגעית זמנית של טוב. טוב, זה לא היה טוב. זה היה מספיק טוב, לא היינו מדברים על זה עכשיו. כן. פשוט? זהו? כן. אוקיי. תשמע, מה את אומרת? דברי, דברי, דברי. איך אני קשור? זה בן אדם הוא... האדם. הוא מחפש את ה... עכשיו בוא נסתכל על השכל שבדבר. מה היה השכל במה שדיברתי איתה? מה היא שאלה? מה המהות של מה היא שאלה ומה המהות של התשובה שנתתי לה. יש פה תהליך מחשבתי בעניין. גם היא שאלה? לא, היא שאלה שאלה. אני נתתי לה תשובה. עכשיו בוא ננסה להסתכל על זה בעומק של הדבר. אתה
מסכה כמו שדיברנו מקודם, נשאלה על איך לשכוח מישהו. כן, במקרה זה גם היה כמו עם הסיגריה, איך לשכוח את הסיגריה? לא, לא הסיגריה, על העניין של הנפרדות והאחדות, דרך האין הבדל ודרך היש הבדל. אוקיי. אז היא רוצה לשכוח לא יודע, מהאחדות, לשכוח ממשהו, או להגיע לאחדות, לא משנה. אז או דרך היש הבדל, או דרך האין הבדל, או דרך... מה שאתה אמרת לה... אתה תמציא מישהו אחר, זה בעיה של דבר. או שלא צריך, כאילו. או שזה בסדר, גם במרכאות, הלבד. או שתגיד, אני לא אכפת לי בלבד, או שתמציא משהו יותר טוב לביח. אבל בואי נסתכל על זה מאוד זווית. נסתכל על זה ככה. היא שאלה אותי איך להשתחרר, שהיא זוכרת בחור. מה עשינו? הלכנו למהות של הדבר. את לא אכפת לך מהבחור, אכפת לך מלא להיות משועממת ולא להיות לבד. ובאופן יחסי הוא ממלא לך את זה. וכדי להתנתק ממנו, את חייבת לפתור את המהות של הדבר. איך פותרים את המהות של הדבר, של השעמום והבדידות, או שמוצאים צורה אחרת שממלאת לך את הבעיה של השעמום והבדידות, או שברמה המהותית לא אכפת לך שאת בשעמום והבדידות. בכל אחד המקרים את משתחררת. הבנו? רגע, בחלופי גם משתחררת. הבנתי, בחלופי גם משתחררת. כן, אבל אתה עכשיו תסביר עוד פעם את מה שאני הסברתי. תסביר עוד פעם את מה שאני הסברתי. לא, כי לא שמעתי אותה. אז תסביר, מה אתה חושב שהסברתי? ביחס למה? אה? ביחס למה? מה אתה חושב שהסברתי? ביחס למה, יש שאלה? כן. תסביר את התהליך שלי מולה, בקיצור. שאלה כאילו שהיא תלות למשהו והיא קודם כל שאלה שאלה כללית על איזה בחור. נכון. אז קודם כל כדי לתת לה פתרון אני צריך להפוך את הצורה למהות. קודם כל בראש שלה להסביר לה תקשיב את לא רוצה אותו, את רוצה את המהות. עכשיו מפה אפשר לצאת החוצה לשני כיוונים, או לכיוון של בוא נחליף צורה אחרת שתיתן פתרון לאותו מהות, או בוא נפעוב או או מה האמת האמיתית, שגם להגיד אני רוצה לא להיות משועממת ואני לא רוצה להרגיש לבד, גם זה תשובה. תיכנס עוד אחד פנימה ולא אכפת לך, אולי תיקח צורה אחרת, אולי תגיד לא, אני רוצה שישעמם לי ואני רוצה להרגיש לבד. גם זה יכול להיות.